כמה באמת ההורמונים האלה משפרים את ההישגים? הם משפרים לאין הכר. כשעושים בזה שימוש רפואי, אז המינונים הם יותר נמוכים. ספורטאים עושים בזה הרבה פעמים שימושים במגה דוזות, במינונים גבוהים יותר, ולכן גם תופעות הלוואי הם בהתאם. כלומר, במקום לחזק את הגוף, הם למעשה לטווח ארוך הורסים את הגוף. נכון. נכון, וכתוצאה מתופעות לוואי מוגברות בעצם. כי... עכשיו, תכף אנחנו נגיע לתופעות הלוואי, אבל בוא נגיד ככה, יש היום בקרה, לפחות בספורט המקצועי, אנחנו מבקרים אם האנשים לוקחים סמים או לא. אז אותם סמים סטימולנטים, אותם סמים שמגרים את מערכת העצבים, אותם ספידים לקבוצותיהם, אפשר לבדוק בדם. נכון. אבל אם אדם לקח תרם דם, וממש יום לפני התחרות הזליפו לו את הדם שלו בחזרה, את זה אי אפשר למצוא. נכון, אי אפשר למצוא, אבל בכלל, בסמים, שמדובר בסמים, בדיקות סמים, יש בזה שני בעיות עיקריות. הבעיה הראשונה זה העיתוי, מתי בודקים את הספורטאי. כלומר, ספורטאי יכול לקחת, אם התחרות שלו היא בסוף שנה, לקראת סוף שנה, והוא מתחיל להשתמש בחומרים אנבוליים, למשל בתחילת שנה, אז כעבור כמה חודשים כבר לא יגלו את השרידים של החומרים האלה. אז עיתוי זה בעיה ראשונה, הבעיה השנייה זה עלויות יקרות. בדיקת שתן פשוטה אפילו, או בדיקת דם, יכולות להגיע ל-400 דולר לכל ספורטאי. ולכן לוקחים מדגמים מכל ספורטאי בדיקות. יש כאלה שעושים מדגם כן במהלך שנה כדי לזהות ספורטאים שמשתמשים, ולא רק לפני תחרות. אבל זה מדגמי שוב פעם. יש תחומים שבהם השימוש בסמים יותר נפוץ? תחומי ספורט, אני מתכוון? כן, בעיקר תחומי... זה לא. בעצם בכל סוגי הספורט זה נפוץ. סטרואידים אנבוליים נפוצים בכל סוגי הספורט, בעיקר באנאירובי, בספורטאים של זקוקים יותר לכוח, כמו מרימי משקולות, ספורטאים שמפתחי גוף, עדיפת כדור ברזל, ספורטאים שדורשים כוח פיזי, אבל גם אצנים למרחקים קצרים לוקחים, משתמשים בסטרואידים אנבוליים. אנחנו יודעים שהמתן של אריתרופויטין, שזה אותו הורמון שמייצר יותר דם, או מתן של אינפוזיה של דם של הספורטאי לפני כן, היא משפרת את זרימת החמצן לרקמות ומאפשרת לו לפעול יותר טוב. מה עושים הסטימולנטים? מה עושים אותם חומרים, אותם ספידים שמגרים את מערכת העצבים? הם גורמים לספורטאי להתעלם מהכאב, הם משפרים את הסיבולת שלו לטווח ארוך. זה הרעיון הגדול שהם עושים, הם עובדים במנגנון הסטרס. כמו האדרנלין אצלנו בגוף, לכן תופעות לוואי שלהם, דרך אגב, הרבה פעמים, זה רעד, זה דיכוי תיאבון, זה עלייה בלחץ דם, זה אפילו מצבים של מחלות לב. אם בן אדם יש לו איזו נטייה מסוימת, אז הוא יכול לקבל גם התקף לב וללכת, למות. עכשיו, איך אדם כמו שוורצנגר, כן, שאנחנו רואים כן. שהוא... איך הוא הגיע לפורמה הזאת? הרי חלק גדול ממרימי המשקולות, זה לא... אולי זה פיזיולוגי, אתה מספר לי אתה, אבל יש פה תמיד תוספת של הורמונים. כן, לא? יש כאן את האלמנט הגנטי, כמובן, שאותו בן אדם צריך להיות עם אלמנט גנטי טוב יותר, כי ספורטאים שמשתמשים בחומרים אסורים יש הרבה. אני מעריך שמעל 90%. העניין הוא את מי נתפס, עם מי נתפס בעצם בזה. ארנולד שוורצנגר, שנתת דוגמה, הוא כבר הודע במצב, הוא כבר הודע שהוא השתמש בסטרואידים אנבוליים. ועדיין, לפני כמה שנים תפסו אותו שמביא הרמון גדילה כשהוא נסע לטיול נדמה לי לאוסטרליה. כן, זה לא שוורצנגר, זה סילבסטר סטלונה. נכון, סליחה. והוא לקח את זה לשימוש עצמי מן הסתם, לא לסחר, כי לא חסר כסף. הוא לוקח את זה למטרות של אנטי-אייג'ינג וגם קצת לפיתוח גוף.